איך יודעים אם סרטון יהיה ויראלי? מיד. אם עשיתם הכל נכון, הכותרת, התמונה הממוזערת, אפילו התזמון והשעה שהעליתם את הסרטון, והגעתם בשעה הראשונה ל-2000 צפיות, אז מיליון אחוז הסרטון הולך להיות ויראלי ברמות מטורפות. אם שיתפתם אותו ברשת החברתית ואנשים אהבו אותו, וגם הם שיתפו, כך הסרטון מגיע לחברים של חברים ולאנשים שאתם לא מכירים, וכך הוא גדל מהר מאוד. אם אחוזי הצפייה גבוהים, כלומר רוב האנשים שצופים נשארים עד סוף הסרטון ולא מפסיקים לאחר זמן קצר, אז זה גם כן אינדיקציה לכך שהסרטון יהיה ויראלי. אם יש לכם הרבה מנויים על הערוץ, אז על כל סרטון חדש שאתם מוצאים, כולם מקבלים התראה, ואז אתם ישר מקבלים יותר צפיות. ואז יוטיוב דוחף את הסרטון שלכם לעוד צופים חדשים, שלא ברשימה של המנויים שלכם. אז כמו שאמרתי, כותרת טובה ותמונה ממוזרת איכותית, כל אלה תורמים לכך שהסרטון יהיה ויראלי. סרטונים טובים בנושאים שמקליקים עליהם יותר. קליק בייט הוא דרך טובה להביא הרבה צפיות, אבל בטווח הארוך זה מקלקל את האמינות שלכם כלפי הצופים, והם יתעלמו מכל סרטון בערוץ שלכם בהמשך.